פתחנו בפסנתר המושווה של באך, בפרלוד בדו מינור, ועכשיו אנחנו עוברים לפרלוד הראשון, בדו מז'ור. כשאנחנו היינו פסנתרנים צעירים בקונסרבטוריון ובאקדמיה, ניגענו באך, מוצרט, בטהובן, שומן, מנדלסון, דביסי, רבל, ועוד מלחין אחד. קראו לו שלמה גרונוך. אני גאה ושמח ונפגש תמיד לחלוק את הבמה עם גיבור נעוריי, מוזיקאי בחסד, לא רק מכותב השירים היפים יותר בתרבות הישראלית. לידיעתכם, הוא כותב גם סימפוניות, קונצ'רטים, אופרות, מחזות זמר, מבצע בחסד עליון, סקרן, ופשוט אישיות מוזיקלית אדירה. גבירותיי ורבותיי, קבלו באהבה את שלמה גרונוך. מחול החרבות, בעיבוד של עמו, לפסנתרים רבים, בבקשה.